בוא נראה. נתון משולש. על צלעות המשולש בונים מבחוץ שני ריבועים. שרטטו את זה כמו שצריך בבחינה. ריבוע אחד זה פה, עוד ריבוע אחד זה פה. הריבוע על AB קוראים ABDE, החבר השני קוראים ACFG. חיברו את C עם D וחיברו את זה מה שחיברו. מנקודה A העבירו גובה לצלע BC, החותך אותה בנקודה H. את AH העריכו מהצד של A עד לנקודה L, כך ש-A נמצאת בין L ל-H, וחיברו את L עם B, מחברים את L עם B, שידוע ש-BN ניצב ל-CD. BN נמצא ב-CD. שים לב שפה יש איזושהי זווית שלא אחרי זה נפספס אותו. זהו, רוצים להראות בסעיף א' ש-AL שווה ל-BC. בוא נתחיל להעריך פה את מה שצריך. קודם כל בוא נסמן פה קצת סימונים מתמטיים. כל האורכים האלה מה? שווים? סימונים זה מבחינתי הרבה צבעים כדי לפתוח את העיניים שלי. זאת 90, זאת 90, זאת 90 וגם זאת 90. כנ"ל פה. בנתונים של השאלה אם אתה אומר ש-LA שווה ל-AA? LA? לא, לא רשום. רשום שריך, הוא לא רשום כאורכו. ש-A נמצאת בין, לא אמצע, לא תמידי, לא אמרו העריכו, לא אמרו את המילה כאורכו, אמרו נמצאת בין, לא אמרו באמצע. טוב, אלה הנתונים. בואו נתחיל להריץ פה איזושהי זווית, ובטח לא נצליח. רוצים להראות ש-AL ו-BC שווים, סתם אני מדבר על תחושות, בטח שני המשולשים האלה איכשהו מה חופפים, כי אם רוצים את BC ו-AL, כבר שני אלה שווים, אז אני פשוט צריך להוביל פה איזושהי זווית, אני לא יודע, בוא נתחיל לשחק. בוא נראה, אם נקרא לזאתי אלפא, אז זאתי תהיה לנו 90 מינוס אלפא, כי זאתי 90, זאתי גם כן תהיה לנו פה קצת, להסתכל חזק, זאתי קצת, כן? קשה קצת לראות, אבל זאתי תהיה גם 90 מינוס אלפא, ואז זאתי הפצפונת, כמה היא תהיה? אלפא. אמרנו שצריך לשים לב אליה, לא תלך לנו לאיבוד. למה היא 90 מינוס אלפא? זאתי אלפא, זאתי 90, אתה רואה? אז פה יש לך משולש, זאתי 90 מינוס אלפא. אמרו שהוא עונה. כן, אמרו שהוא עונה. ואז זאתי 90, אז הקטנה הזאתי זה אלפא. רואה את זה? עכשיו אני אגיד לכם מה, אני לא רואה איך אני מזיז את האלפא לפה. בואו ניקח עוד זווית, נקרא לה בטא. איפה? איפה שהיה 90 מעלות של... עכשיו למעלה. את
רוצה להזיז את זה איתה? אבל איך, זה לא, אבל יהיה לי בעיה עדיין לחדור לפה. רק בוא ניקח עוד זווית, ואני מבין מה שאת אומרת, ואז תזיזי לפה, אבל לפה אין לך בעיה להיקלט. אוקיי, אבל אני רוצה שתהיה לי קרובי. מה את אומרת? כבר נחבר, אם צריך עוד משהו, בואו קודם כל נמצא את הזוויות. בואו נסמן את הזווית הזאת בבטא. אני רוצה להזיז את זה כמה שיותר מהר לאן שצריך. אם הזווית הזאת היא בטא, אז הזווית הזאת תהיה לנו 90 מינוס בטא. אם זאת היא 90, אז גם זאת היא 90 מינוס בטא. ונראה לי קודם כל שעכשיו זה טוב. בואי נעשה לי גוטלה. גוטלה תקוע חייה שלי. אלפא, צלע כחולה, וכל הזווית הזאת היא, צריך רק לפתוח את העיניים, היא 180 מינוס בטא. כולם רואים את זה? כן. ופה, תסתכלו נא, אלפא, צלע כחולה, והזווית הזאת היא גם כן 180 מינוס בטא. כלומר, יש לי אלפא, פסיק, צלע כחולה, אבל לא ככה כותבים הוכחה, פסיק, 180 מינוס בטא. אלפא, צלע, זווית, אלפא, צלע, זווית. זווית, צלע, זווית. מה שאומר לי ששני המשולשים האלה אכן חופפים, אם הם חופפים, אז האורך הזה של AL אכן שווה לאורך הזה של BC. יש את זה כאן? אתה מצאת משהו להגיד על מעגל? יכול להיות. יש פה איזה רעיון עם מעגל שלא ראיתי? אני אשמח לשמוע על זה, אם אתה רואה משהו. אם לא יפה, אז... כן? או את הנקודות האלה? כן. נגיד נקרא לזה Q, וזה אני חושב שהם נתנו שם, אני לא קראתי כמה זה? זה P, כן. אם נסתכל שיש E ו-A שזה 180, אז זה נובע... רגע, אז P ומה? P ו-A? A, A. הלאה. P ו-A. P ו-A זה 180 מעלות. פה זאתי וזאתי? כן, אז זאתי... אז ארבעת הנקודות האלה על מרובע, אוקיי? אז אמרת סמה, והיה אפשר לא לכתוב בטא, אלא להשתמש באלפא. איך, איך? שהוא, זה קטן, היה אפשר לחשב זוויות. אה, אני רואה, נו מה? מה, לא, זה יפה מה שאתה רואה, טוב, בואי נראית. את מסתכלת פה, אני מבין. כן. רגע, אני רוצה להגיד. זאת אומרת שפה יש 90 ופה יש 90. קשה לראות את זה כי הן צפופות פה, אבל אני מבין. ואז את מסתכלת על ארבעת הנקודות האלה, ואת אומרת, אלה כבר חסמה במעגל. בואי נעשה את זה שנייה. אז עכשיו, הזווית הזאת היא, אני יודע שהיא תהיה 90 ועוד אלפא, אז הזווית הזאת היא, אני יודע שתהיה 90 מינוס אלפא, אז הזווית הזאת היא פה, את אומרת שתהיה לא אלפא 90 ועוד אלפא, ואז את יודעת את זאתי שהיא תהיה 90 מינוס אלפא, ואת יודעת את זאתי שהיא 90, אז את יודעת את זאתי שחסכתי את הסימון של ה... לא, אבל זאתי אלפא ידעתי. טוב, שם תודה רצה. איך למעלה? לא, אני לא חושב שאני אוהבים אותה, אני יודע למה אתה צריך לי. כי זאתי אלפא ידעתי, אוקיי, בואי נראה. זאתי נגיד עתידי אותה, אבל איך, את רואה, במשולש הזה אין לך מספיק מידע למשוך את אלפא. כי זאתי 90, אבל זאת לא יודעת. יש לך שם שתי זוויות. אני יכולה לטוב ABC, לבטל את אלפא. אלפא זה לא כמובן. לא תצליחי. לא, לא, לא. אוקיי, לגבי סעיף א' עשינו. מה רוצים בסעיף ב'? רוצים לחבר את B עם F. זאת
אז חיכו את B עם F ב-C עם L. ורוצים להראות שהזווית פה היא 90 מעלות. טוב, בוא נראה. קודם כל, אני יכול לחפוף הפעם די מהר. תסתכלו למה. אם אקרא לזווית הזאת גמא, זאת תהיה 90 מינוס גמא, וגם זאת תהיה 90 מינוס גמא. תעקבו אחרי היד שלו. סגול, 180 מינוס גמא אדום, סגול, 180 מינוס גמא אדום, כלומר שני המשולשים האלה חופפים. כולם רואים את זה או אני מדבר לעצמי? קראתי לזאתי גמא, זאת הייתה 90, אז זאת 90 מינוס גמא, זאת הייתה 90, אז זאת 90 מינוס גמא. תסתכל, יש פה צלע סגולה 180 מינוס גמא ואדומה, סגולה 180 מינוס גמא ואדומה. שני המשולשים האלה שאני עובר עליהם עכשיו, מה איתם? חופפים. אם משולשים חופפים, לא לשכוח שיש מסקנות מהחפיפה. אם יש מסקנות בחפיפה, בוא נקרא לזווית הזאת דלתא. דלתא מול BC, אז גם פה דלתא תהיה מול BC, דהיינו מול AL. זאתי 90 מינוס דלתא, זאתי גם כן 90 מינוס דלתא, ולכן זאת מה? 90. אז הוכחנו גם את סעיף ב', סעיף ג', הוכח ששלושת הישרים האלה נחתכים בנקודה משותפת אחת. טוב, זה די ברור, לא? תמיד ששואלים ששלושה ישרים נפגשים בנקודה משותפת אחת ויש פה כל כך הרבה 90'ים, כנראה זה קשור למפגש גבהים, נראה לי שיש פה בדיוק שלושה גבהים. הנה גובה לצלע בתוך משולש, הנה גובה לצלע בתוך אותו משולש, והנה גובה לצלע בתוך אותו משולש. יש כולם רואים את זה? גובה אחד לשוק, גובה שני לשוק, גובה שלישי לשוק על הבסיס, אז אכן הם נפגשים בנקודה אחת, כי הנקודה הזאת היא מפגש הגבהים. תכלס מספיק שניים, ואז השלישי שהוא גובה בוודאי עובר דרכה. ארז, אני יכול גם לעשות סכום זוויות 180. בטח, אבל זה לא צריך כאן לעשות גבהים. לא יודע, אני ראיתי את זה. הלו.